קהל נכבד, לפני כ-20 שנה הסתלק מאיתנו אחד מגדולי התורה שבדורנו, הרב יוסף קפח, זכר צדיק לברכה. עוד בהיותו בתימן גדל כילד יתום אצל סבו, הרב הגאון יחיא קפח, זכר צדיק לברכה, אשר שימש כרבה הראשי של יהדות תימן. ואכן, הרב יחיא קפח השאיר את חותמו הלמדני על היתום הצעיר שנתגלה מאוחר יותר כתלמיד חכם המרביץ תורה ברבים. עם עלותו ארצה התפרנס מיגיעה כפיו ממלכת הצורפות, ומשהקל עליו דאגת הפרנסה עלה לירושלים לישיבת מרכז הרב ללימוד תורה במשך שנתיים. אחר כך הוצע לו על ידי הרב הרצוג, זכר צדיק לברכה, להצטרף למכון הרי פישל, מכון המכשיר תלמידי חכמים לעבודה מדעית ומעשית בשדה התלמוד ודרישת התורה בכלל. ולאחר תקופת מה הוא מתמנה לדיין בבית הדין, ומאז לא חדל לעסוק בכתיבת חיבורים תורניים. כתיבה שהתאפיינה בעמקות ובגישה מדעית במגוון רחב של נושאים. מפעליו הגדולים בכל הנוגע לתרגום פירושי הרס"ג לספרי המקרא, לפירוש הרמב״ם, למשנה תורה, למורה נבוכים, כל אלה הפכו לנכסי רוח של עולם היהדות בזמננו. ואכן מוסדנו, אוניברסיטת בר אילן, הוקירה את מפעלו ואת תרומתו בעניקה לו תואר דוקטור לשם כבוד בשנת תשנ"ז. אוניברסיטת בר אילן הוסיפה והוקירה את תרומתו כאיש תורה ומדע גם בהוצאת ספר זיכרון לרב יוסף בן דוד קפח בשנת תשס"א, ספר בעריכתם של זוהר עמר, פרופסור זוהר עמר וחננאל סרי, ובתמיכתו ובעידודו של רב הקמפוס הרב שלמה שפר שנמצא כאן איתנו. לולא הרב שפר הספר לא היה יוצא. כל מי שהכיר אותו הוקסם לא רק מלמדנותו ובקיאותו, אלא גם מאישיותו וגדלותו, נועם הליכותיו ומאור הפנים שהקרין על כל סביבתו, ומעל הכל היה אהוב על כולם. הרב קפח היה ידוע גם מי שנרתם להגנה על מסורת יהודי תימן. הוא עמל קשה כדי לעמוד בפרץ מול השפעות של מנהגי עדות אחרות, אשכנזים וספרדים. הוא נלחם לשימור המסורת המקורית והייחודית של יהודי תימן. אני לא יודע אם זה בדיוק אנקדוטה היום, אבל אחד הנושאים הוא אכילת הרבה, שהיו עלו שהלעיזו ואמרו אוכלים שקצים ורמסים. ואני מצטט מתוך מאמרו של פרופסור עמר זוהר שהתפרסם בספר הזיכרון, ושם אומר הרב קפח, יכולים לסמוך עלינו, על המסורת שלנו ולאכול הרבה בלי שום פיקפוק, כל שכן וכל שכן שאין למחות בידי מחזיקי הקבלה והמסורת. ואני אומר בתור במילתא דבדיחותא, מעניין, לא שמענו על זה. הייתי מגייס את כל המרוקאים יחד איתו כדי להילחם, כי גם יהודי מרוקו אכלו וסבעו מן ההרבה הזה. הייתי מציע היום, אחת הסכנות המרחפות על סין היום, זה כנראה כך התפרסם בעיתונות, זה מכת ההרבה. אני מעדיף שיחליפו את זה מאשר כל השקצים והרמסים שחלילה, שהם אכלו ואומרים שבגלל זה, מי יודע, בקטע הזה. אם כן, זוהי באמת מקצת הצגה על דמותו של הרב יוסף קפח, ובוודאי נשמע הרבה היום גם מתוך דבריה של דוקטור אסתר קפח, ובוודאי מה שנוגע למשנתו נשמע גם מכל המרצים שהשתתפו היום ביום עיון. יום עיון זה היום במרכז דהן, בהשתתפות רשימת חוקרים מגוונת,
תעסוק במשנתו של הרב יוסף קפח. מרכז דהן רואה בזה שליחות מיוחדת ומסר חשוב לעם ישראל בכלל, בשילוב היום הזה בסדרה שלמה של ימי עיון על גדולי ישראל בכל קהילות ישראל. אמנם מרכז דהן מתמקד במחקר ובחשיפה ובפעילות סביב התרבות והמורשת של יהודי המזרח, אך גם מקדיש מקום נכבד לחיבור, לשילוב ולייצוג של אישים דגולים בעולם הרוחני תחת מסגרת אחת. וכך במסגרת הסדרה קיימנו ימי עיון על רבי יוסף קארו, על הרב חיים דוד הלוי, על הרב שבזי, על הנציב מוולוז'ין, על הרב מוליבר, הרב ריינס, הרב יוסף משש, הגאון מווילנה, ולאחרונה גם על הרב מרדכי חלפון הכהן, מתוניס, ג'רבה ליתר דיוק. והמסר כאן הוא ברור. כל האישים הדגולים הללו, בוודאי עוד רבים, הם כולם נחלת מורשת כלל עם ישראל. והמסר שלנו היא להכיר את כולם, ולהכיר את תרומתם, את צירתם ואת המורשת שישאירו אחריהם. וזו אחת השליחויות החשובות שמרכז דהן לוקח על עצמו בסדרה החשובה הזאת. לסיכום אני רוצה להודות על שיתוף הפעולה והיוזמה בארגון היום הזה, קודם כל לדוקטור אסתר קפח, מיד מרי קפח. לשיתוף הפעולה, שזה לא מהיום, וזה לא בכנס אחד, אלא בכנסים ובאירועים רבים, ויש לי באמת כבוד גדול ותענוג רב לעבוד עם דוקטור יגאל בן שלום, יושב ראש האגודה לטיפוח במורשת ותרבות במורשת יהודי תימן.